יחידת צער בעלי חיים הוקמה לפני חצי שנה לערך ביוזמה של קודמתי בתפקיד, חגית בן שענן, ואגודות תנו לחיות לחיות ואילת אוהבת חיות, במטרה לטפל בנושא עבירות צער בעלי חיים, כל ההתעללויות וההזנחה ודברים כאלה. חוק צער בעלי חיים נחקק בכנסת בשנת 1994, נכון להיום. אנחנו יחידת חלוץ שמתנדבים שיעסקו בתחום הזה, גם בטיפול בעבירות וגם בהסברה והדרכות, גם בבתי הספר, בגני הילדים ולכלל האוכלוסייה. דוקטור דניאלה שולנבורג-הורטנר, אני מתנדבת ביחידת בעלי חיים. אני מאוד מאוד שמחה שהיחידה הזאת סוף סוף פעילה. זה חלום שמתגשם עבורי, שבאילת, בעיר הזאת, זה היחידה השנייה בארץ שעושה את זה. אני חושבת שזו פעילות חשובה מאוד, של לעבוד עם הקהילה ולעבוד ביחד עם השוטרים על חוק בעלי צער. חוק צער בעלי חיים, על התעללות, הזנחה של חיות, שעד עכשיו לא לקחו את זה תמיד ברצינות. עכשיו הבינו שזה מאוד מאוד חשוב, כי זה בדרך כלל הנקודה הראשונה שאנשים מתעללים בחיות ואחר כך זה ממשיך הלאה, ופשעים יותר גרועים. והבינו את החשיבות של להתייחס לדברים האלה, גם במשטרה וגם בקהילה פה. ואני מאוד שמחה להתנדב ליחידה הזאת. כי אני חלק מהקהילה פה, וזה חשוב לי מאוד שישתנו פה הדברים, והיחס לבעלי חיים זה הבסיס ליחס אחד לשני בקהילה שלנו. אני ביקשתי שיביאו לי את החוק עצמו, את חוק צער בעלי חיים, קצת עניין אותי, ואני חייב להגיד לכם קודם כל שהחוק בא ומגדיר בצורה ברורה מאוד, אגב חוק יחסית חדש, נחקק ב-1994 בכנסת, והחוק בא וקובע עונש של עד 3 שנות מאסר למתעללים בבעלי חיים, ונותן פה גם צורות מסוימות של פגיעה ספציפית בבעלי חיים ומה עושים ואיך עושים. ואני חושב שאם עד היום שוטרים היו מגיעים לטפל באירועים האלה ולא תמיד היו יודעים מה לעשות או איך לעשות טוב יותר, הפעם כשהיחידה הזאת קורמת אור וגידים ואתם תיכנסו לעבודה, הידע שהצטבר והיכולת ליישם את החוק יהיו הרבה הרבה יותר טובים, ואני מניח שגם נגיע לתוצאות. בדקנו גם כמה מקרים טופלו בשנת 2012. טופלו במרחב סך הכל 6 תיקים של התעללות בבעלי חיים. אני חייב לציין שטופלו בצורה טובה ונפתחו תיקים פליליים. חלק מהמקרים גם עלו לכותרות. אני במיוחד אגע בעניין הזה של היכולת שלנו לפענח תיקים כאלה גם באמצעות הפייסבוק. לצערי המתעללים לפעמים גם נוהגים להעלות כתבות או תמונות לאתרים, וזה אחת מהדרכים שלנו לאתר אותם ולטפל בהם בצורה הכי נכונה. אבל אני חושב שהחלק הלא פחות חשוב בהקמת היחידה הזאת, מעבר לאכיפה, כי אכיפה גם בוצעה על ידי המשטרה, יהיה בחינוך ובהסברה.